קח יותר למעלה, שתראו אותו. תראה אותו, תראה אותו. הוא הולך שמאלה, עכשיו הוא יבוא כאילו מהצד, לא, הבן שלי לא עלה בצד. אוקיי. אבל יש לנו ודאות על התאונה. אוקיי. יש כאמבולנס. איפה זה? צחי. בית אריה? אוקיי. צד ג' אומר, אוקיי. כי יש שם מכה חזקה מאחורה. מזכיר לי, זה M.E.Y. מחכה לקורבן של עכשיו היא אומרת, שהנהל ברגע שבגע באמרה, M.E.Y. היא נשארת על האוטו. אבל היא ובעלה לא Y. T.L. האוטו מונע, כן? יכול להיות מונע, יכול להיות שחצי סוויץ'. אין עכשיו. לא מעניין שלו. ניסינו לראות נקודה. בסרטים O.R.G.A.D. קשה לדעת. A.D. נכון, נכון.